בוקר טוב, פלדי. בוקר טוב, חנוך. תגיד, אני קוני למל. אני קוני למל. יפה, התפקיד שלך. כדי לספר לכם את הסיפור של חנוך הבמאי, תמות נפשי עם פלישתים גם יחד, יהיה קשה להפריד בין המציאות לדמיון. זה הבמאי מהעמק שהמציא את תיאטרון ההמונים, האיש והאגדה. בין האגדה והאיש היה באמת. בין הבמה וכל מה שקרה מאחורי הקלעים. אני יכול רק לספר לכם את הסיפור של אבא שלי. מצאתי מחזה מדהים. שני קוני למל בעברית, פעם ראשונה בארץ. יכול להיות רעיון בכלל לא רע. זאת חוכמה קטנה לעשות תיאטרון חובבים. אני רוצה שנהיה יותר מזה. מדובר בספקטקל ענק. 70 שחקנים. 80. ברצינות, זאת אירוניה. איך משחקים אירוניה? איך תעשה תיאטרון עם פלאחי? חנוך משוכנע שאוטוטו מזמינים אותו לביים באבימה. אבימה. אבימה? לביים באבימה. סורקין יבוא לראות הצגה שאני אביים. אתה יודע איזה הזדמנות זאת, להציג בפני גדול שחקני ישראל. קיבוץ זה לא אבימה, כאן צריך לעבוד. אתה היחידי שיכול להגיד לי אם יש לי סיכוי. הוא אדם טוב, הוא מאמין באנשים. קל לשתות בו. הם גורם לי בטלן. כל הצגה עושה אותי זקן בעשר שנים. יש לי סיכוי, או שאני סתם מבזבז את החיים שלי. קדימה, לתפוס מקומות, והכי חשוב, תהנה.